שלום לקהילה יקרה, לכל מי שרכש יומן לעובדי השם, עלו והצליחו. בעזרת השם אנחנו נתחיל סרטונים קצרצרים, 3 דקות כל פעם, הסבר על מצווה אחת, איך מקיימים אותה, איפה פוגשים אותה ביום, בצורה קלה, ברורה, בשפה של כל אדם. אז בעזרת השם תעקבו אחרי הסרטונים. הדבר הכי חשוב, השנה אם שמתם לב, ביומן בתחילת כל חודש, אז עשינו בעצם טבלה לתכנון המצוות שאותם תעמיקו באותו חודש. מאוד ממליץ לא לעשות את הכל בבת אחת. מי שרגיל כבר למצוות ולקיים את כולם ומכוון בהם יום יום, אז מעולה. ומי שלא, או שבצורה חלקית, אז יעשה את זה בצורה הדרגתית. כן, אתם יכולים לראות שכל חודש יש את הטבלה הזאת עם החודשים, ויש פה עשינו טבלה בעצם מיקוד של העבודה. לצורך העניין, החלטתם שהחודש הזה אתם הולכים להתמקד על 2 מצוות. את המצוות האלה שימו בהם פול פוקוס, תעשו אותם בצורה הכי עמוקה והכי איכותית שיש, עד שזה יתקבע בנפש. כי המטרה היא בסוף לקבע דברים בתוכנו שיהפכו להיות חלק מהשגרה שלנו. אז בעזרת השם עלו והצליחו.